רשי פותח את הפרשה, וישב יעקב, ביקש יעקב אל השם בשלווה, קפץ עליו רוגזו של יוסף. זה נשמע כאילו מה? מה קרה? בן אדם רוצה לשבת בשלווה, צריך לקפץ על הרוגז, הקדוש ברוך הוא לא טוב לו? אדם יושב בשלווה? מה? כמובן ש... זה אומר לנו הרבה על ה... זה גם מקביל למצב שלנו, כן, חשבנו, נושאים בשלווה, 75 שנה במדינת ישראל, קפץ עליו רוגזו של יוסף, קפץ רוגז. התעוררות, אבל אנחנו, ישראל מאמינים בהם מאמינים, כמו יעקב אבינו, וכמו שגם אנחנו רואים בסוף הפרשה של יוסף, שזה היה פרשה קשה מאוד. אבל בסופו של דבר, בלעדיה לא היינו אותו עם ישראל, אם לא היה כל הסיפור הזה. לא היו מתבררים יסודות כל כך חשובים במהות של הלאומית שלנו. אם לא היה מתברר העניין של יוסף ושל יהודה ושל בנימין ושל הערבות ושל יעקב ושל מצרים ושל יוסף הצדיק, שכל זה לא היה מתגלה אם לא היה רוגזו של יוסף. אותו דבר גם בעניין של חנוכה, שיותר ממה שזה נס של הצלה, שניצחנו, זה נס של ריבוי אור, זה נס של טהרה, כן, היוונים טימאו את השמנים שבהיכל, והיכל זה כמובן גם אנחנו, וכל הנס של חנוכה לא היה רק לפתור בעיה, זה היה לפתור בעיה, אבל זה לא היה רק לפתור בעיה. הקדוש ברוך הוא גלגל על ידי הנס הזה התחדשות עצומה, שעד היום האור שלה, עד היום האור שלה בוהק באור יקרות, ושמונה ימים אנחנו עתידים לומר הלל שלם ולהדליק נר חנוכה, שהנרות הללו קודש הם בכל בית ובית בישראל. ואני מאמין שכשהיו באותו דור עם ישראל, החשמונאים, כן, אמרו, וואו, מה נפל עלינו, איזה ברוך, איזה צרה עם היוונים האלה. למה לא יכולים שיהיה קצת שלווה ושקט וזה? וכשהם יצאו למלחמה, יכול להיות שהם יצאו בשביל לנקום, יכול להיות שהם יצאו בשביל החופש, חירות, יכול להיות שיצאו בשביל לתאר את המקדש. אבל אולי הם לא ידעו שכל הבירור הזה זה בירור שיצעיד את עם ישראל עוד קומה שהוא לא היה בה. או כמו הדרך שרומזים בזה חז"ל, עד שמצאו פח אחד חתום בחותמו של כהן גדול. זאת אומרת, נמצא פה איזה משהו שהוא כל כך, של כהן גדול. נמצא פה איזה משהו שהוא שורש כל הטהרה. לא סתם. פח שמן טהור. זה לא, היו, לא היה מצא שמן טהור, נמצא שמן טהור. לא, נמצא שמן טהור חתום בחותמו של כהן גדול. מי היה מעלה בדעתו שפתאום נמצא משהו כל כך, כל כך נשגב, לא פתרון. כל כך נשגב. כמה פחים של שמן היו חתומים בחותמו של הכהן הגדול? למה שהוא, כאילו, סתם יש כמה כהנים שעסוקים לחתום את הפחים של השמן, שהכל יהיה בסדר. היו כאלה המפקדה בבית המקדש, הג'ובניקים, תומכי לחימה. כהן הגדול, זה משהו עסוק בלחתום פחים של שמן. אבל היה כמה פחים שהוא חתם אותם בגלל שזה היה מה. כנראה, לא יודע, משהו כזה, אולי אפילו היה רק אחד. אבל הוא זה שנמצא. גם אנחנו לפעמים מרגישים שאנחנו בבעיה ורוצים שהיא תיפטר. בעיה ואולי אפילו הלוואי שהיא לא הייתה. כן? אבל לא, אנחנו יודעים, אנחנו מאמינים. מאמינים שאנחנו בתוך איזושהי דרך, כן, כמו שאומר רבי נחמן, גשר, גשר צר מאוד, גשר. גשר מנקודה לנקודה, וצריך לעבור את הגשר הזה כדי להגיע אל הנקודה הבאה. וכאן אנחנו, בשלב הזה אנחנו בבית המדרש, פותחים את הראש, כדי לנסות לסרטט לנו את המפה. לא רק מפת ההצלה, את התגובה הראשונית, אלא מפה, מה שאומרים, אסטרטגיה, לא רק טקטיקה. מה האסטרטגיה? לאן הכיוון? מה הכיוון?
ולשם כך יש את התלמידי חכמים, שעיני העדה, זה נקרא, עיני העדה, שהם מסתכלים ופותחים לנו את העיניים, להגיד לנו, בתור ישראל שמאמינים בני מאמינים, לאן אנחנו הולכים עכשיו על הגשר הצר הזה, שאנחנו כמובן העיקר והכלל הוא לא לפחד כלל. לא לפחד, כי אנחנו באמת על הדעה ללכת, יש פה איזה משהו גדול שאנחנו הולכים לקראתו. אז אנחנו מבקשים מהרב בקשה גדולה, בומבסטית קצת לבוקר נעים וסגרירי זה, לפתוח לנו את העיניים. בבקשה.